60 שניות ועוד קצת על רועי היימן. רועי נולד בקיץ 86 במושב הקטן בן שמן. תינוק חמוד, חייכן וגבוה. לאחר כמה שנים ובעקבות מכת עקרבים עברה משפחת היימן ליישוב כרמי יוסף. שם הכיר רועי את חבריו הטובים, אותנו. כבר מגיל צעיר, לאחר שגילה את היתרונות הרבים שבגובו, בחר לעסוק בכדורסל. מהר מאוד הפך רועי לשחקן מצטיין ועבר לבית ספר במכבים על מנת להתפתח בתחום. בנעוריו הצטרף רועי לתנועת הנוער המכבי הצעיר. בתור מדריך התגלו כישוריו עם ילדים. העשייה החברתית תמיד הייתה חשובה לרועיקו. לכן, בגיל 18, החליט להצטרף לגרעין בקיבוץ משאבי שדה ולהפריח את השממה בנגב. כעבור שנה, התגייס לנחל עם החברים מהגרעין. כשהשתחרר, החליט רועי לראות עולם וטס לדרום אמריקה. אל בולסון, אגמים, חברים חדשים, צמידים חדשים לאוסף ואל בולסון. בשובו לארץ, החל לחשוב על העתיד. עשה קורס סקיפרים, התחיל ללמוד ברופין, עבד באקופק ואפילו בירמן. מדי קיץ, רועי מכריז על פתיחת עונת הבציר. המשפחה עומלת יום שלם בבציר הענבים, סחיבת ארגזים ושתיית יין עד לא ידע. לפני שנתיים תפס רועי את ראשו והחליט שהגיע הזמן להפסיק עם המשחקים ולמצוא אהבה. ואז היא הגיעה. רועי הרומנטיקן ביקש את המספר שלה. יעל, קיבוצניקית גאה וחייכנית, מטיילת בעולם ומייצגת את פלסון בגאווה. מאז הכל היסטוריה. מהר מאוד השניים עברו לגור ביחד בדירה קטנה בקיבוץ. החיים בקיבוץ אינם פשוטים. הים במרחק 5 דקות הליכה, יש ערבי המבורגר הומייד כל שבת, ערבי יין, גורמה בחדר האוכל והתחביב האהוב עליהם, לגלגל יחד סושי. החיים הטובים. אז מה עכשיו? עכשיו כולנו מחכים לפלפילונת הקטנה שמתבשלת לה בבטן, וכבר לומדת שיעור ראשון על תולדות השושלת. טפו טפו, זאת תהיה תינוקת חמודה, חייכנית, וכנראה שגם גבוהה. רועיקו ויעל היקרים, איזה יום משמח! אנחנו מתרגשים איתכם ומאחלים לכם שתהנו מהחיים המשותפים ומכל החידושים שבדרך. תאהבו, תרקדו, תצחקו, תחייכו, תעופו על עצמכם והעיקר תעשו את זה ביחד. אוהבים אתכם!